יתברך. עם ישראל צדיקים, יד ימין, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. נשמות טובות. יש לנו כאן מצווה גדולה מאוד מאוד. ילדה יקרה, טובה, ממשפחה של צדיקים עובדי השם, בית מלא ילדים. האמא נאבקת להביא את פת לחמה לבית. יש ילדה צדקת מתוקה, היא בבחינת יתומה. אנא עם ישראל מתוקים, כל אחד שיתרום, יתרמו לו משמיים כפל כפליים, שיהיה כתיבה בחתימה טובה, והמון שמחות, ועם ישראל עומדים להיגאל, נשמות טהורות, שמחות וברכות. תודה רבה, מזל טוב.